חזון אחרת ימים. נהג אוטובוס מלא חרדים בצומת מסובים נעצר כי הנהג צריך פשוט להתפלל. אוטובוס כזה. בבקשה. בושה וחרפה. לא מאמין. זה הפגנת כוח תרתי משמע. הפגנת כוח להראות לך שהם שולטים עליך במדינה. נו, נראה אתכם, תגובות, תגיבו. אם יהודי היה עושה את זה לאוטובוס, נהגים מלא מוסלמים שנוסעים לאל-אקצה.